שמירה, עבודי לכבוד השם, מרת היקר בעמי מימון. השם יתן לו בריאות איתנה, בשחה רבה. אמן. עושר ועושר וחמור. אמן. גם שם בריאות ישר, בריא, עבודת השם, עד 110. שלום עמי. עמי מימון היקר שלנו. יום הולדת, יום שמח לעם ישראל. כל מי שנולד, לשמחה לעולם. לא תוהו ברעה, לשבת יצרה. יישוב העולם, כל בן שנולד, גדול יום. גשמים כיום שנבראו בו שמיים וארץ. אז אם שמיים וארץ נבראו, זה דבר לדקה גדול. כשנברא אדם הראשון, זה עוד יותר גדול. לכן כל ילד שנולד מבקם עליו בקד שהחיינו. אז יום הולדת זה יום חשוב. אנחנו מברכים אותך, תזכה לאריך ימים בנחת ושלווה עם כל המשפחה, הרעיה והבנים והבנות, אורך ימים שנות חיים ושלום יסיפו לכם, בריאים לעבודות ההתברך, ותמשיכו לזכות את הרבים ולשמח אלוקים באדם, כמו שנאמר, משמח אלוקים באדם. כל מי שמשמח את הבריאות, הקדוש ברוך הוא משמח אותו. מידה כנגד מידה לא בטלה. ומי שמשמח את הבריאות, יש בו ממידת קונו. כשהקדוש ברוך הוא משמח את הבריאות, איך האדם עושה כמו הקדוש ברוך הוא, ולזכות גדולה שיש לך ברדיו קול ברמה, שהשם יזכה אתכם תמיד, לשמח ולהמשיך לשמח ולשמחים כולם לחייכם. בסוף השמחות, תזכו לכל טוב שבעולם. חזקו ואמצו, מזל טוב. וחביבי, ידידי וראי, רבי עמי מימון, ברכות מעומק הלב ליום הולדתך. אתה זוכה, ברוך השם, לעשות קידוש השם, משמח לבבות בני אדם, ויחד עם זה מכניס להם הרבה יידישקייט. חזק ואמץ. אני יודע שתחת המעטה של השמחה מסתתרת דמות של אדם מאוד רציני, דבק בתורת רבותיו לשושלת לובביץ', עוסק בתורת הנסתר, תורת הפנימיות, בעזרת השם חלחה לאורייתא עלה והצלח. עמי היקר, מזל טוב וסימן טוב. תמיד תהיה שמח, לא רק אתה, כל המשפחה, עד 120 בבירות ושמחה, מידה כנגד מידה, משמח על רבות, תמיד שמח. פנימי וחיצוני. מעלה, בבירות לתנה, הוא נורא מעליה, אתה וכל המשפחה, מזל טוב, מזל טוב, תמשיך לזכות את הרבים, שליח נאמן. עמי מימון היקר והאהוב, בית כסלו, זה היום שבו אני נולדתי, גם כן. שהשם ייתן לך אריכות ימים, עד 120 כמו בן 20. פרנסה בשפע גדול עד בלי די, שתמשיך לזכות את הרבים, בששון ושמחה, מתוך בריאות איתנה ונאורה מעלייה. שתזכה בבנים ובנות צדיקים, תראה את כל בניך ובנותיך, זרי קודש ברך השם, תלמידי חכמים, שלום בית אמיתי, אריכות ימים, נחת ושלווה, עושר וכבוד, אמן כן יהי רצון. עמי מימון היקר והאהוב, יום הולדת שמח. איזה דבר מדהים, איזה שמחה אתה עושה לעם ישראל. דע לך, שכל מי שעושה הרבה ימי הולדת חי יותר. ותדע לך דבר אחד, אתה צריך להיות כמו התימנים. מגיעים לגיל 90, מחליפים שם, חיים עוד 90. אני זוכר אותך כשהייתי תינוק. תינוק. אמא שלי הייתה אומרת לי, מיכאל, אל תלך לשם. אם תלך לשם, אז יבוא זאב. אם יבוא זאב, יאכל אותך עם. והייתי אומר לה, אמא, עם זה עמי מימון? אמרה לי, כן, עם זה עמי מימון. אני רוצה לברך אותך, שתזכה בעזרת השם לבריאות, נחת, שמחה, ותראה מכל יוצא חלציך נחת אמיתי, חבדניקים אמיתיים, שהולכים בדרך השם בשמחה ובטוב לבב, ותזכה ללוות את משיח צדקנו יד ביד עם השמחה שלך, שר השמחה, עמי מימון, כל הישועות, אמן כן יהי רצון. עמי מימון היקר, מזל טוב לך, אוהבים אותך מאוד, שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיך בטוב, שנותיך בנעימים, שתמשיך לשמח את עם ישראל, והקדוש ברוך הוא ייתן לך כוחות נפש וגוף, יעשיר אותך בעשירות רוחנית וגשמית, ש...
שכל עם ישראל ימשיך ליהנות ממך לאורך ימים ושנים. אוהב אותך מאוד, אהבת עולמים. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. עמי היקר, מזל טוב, שעה טובה ומוצלחת, יום הולדת שמח. יום הולדת זה יום של חשבון. מה עשיתי מאז שנולדתי עד היום? אין ספק שהחשבון האמיתי של עמי מימון צריך להיות שהקדוש ברוך הוא נתן לי כוחות נדירים בבריאה, מה שהרבה הרבה לא זכו. ולפעמים כשאדם הוא איש ציבור כמוך, מיוחד, אכפתי, לבבי, שנוגע לכל אחד בנקודות הכי עדינות, עוזר, מסייע, אהבת ישראל, החשבון נפש הזה שתעשה היום ייתן לך הרבה כוח להמשיך הלאה לתת לעם ישראל. זה המיוחדות שבך, זה הפאר שבך, זה הכתר שלך. תזכה בעזר השם להרבה שנים טובות ומבורכות, בנחת, אתה, אשתך, לראות נחת מהילדים שלך, נכדים צדיקים, בנחת ובשמחה, אורך ימים, מושתות חיים, הרבה הרבה מזל טוב, מזל טוב. המון מזל טוב לרגל יום הולדתך. אני רוצה לומר לך שאני נפעם כל פעם מחדש מהלב הענק שלך. תמיד מפרגן, תמיד מחייך, והעיקר שתמיד יהיה טוב לכולם. אני מאחל לך שמחה, אושר ואושר, נחת מהילדים, מתוך בריאות איתנה, ושתמיד תשמח את כל עם ישראל, אמן ואמן. עמי היקר, אין כמוך, אוהבים אותך כולם, שיהיה לך שנת הצלחה בגשמיות, ברוחניות, ברוחניות בגשמיות, ושניהם גם יחד, נחת מהילדים, פרנסה בשבע, תביא את הגאולה כבר עם השמחה שלך, כמו שרבי אמר, שמה שנשאר זה רק שמחה בתארתה. תביא את עם ישראל לשמחה הזאת ותבוא הגאולה תכף מיד ממש. חיים לחיים, יחי המלך. עמי היקר, איזה כיף לאחל לך בשם כל העולם. מזל טוב ענק, מזל טוב שמח. תמיד החיוך שלך ישפיע שפע של טוב בכל העולם בעזרת השם. מזל טוב. עמי, מזל טוב. תמשיך בעזרת השם לשמח את עם ישראל, לקדש עם שמיים. שתראה נחת מכל יוצא חלציך, שיקוים בך כל היום חונן ומלווה וזרעו לברכה. אתה ואשתך באושר, באושר, בעזרת השם, בשמחה תמיד, וימלא הקדוש ברוך הוא כל משאלת לבך לטובה. אמן, מזל טוב. עמי מימון, מזל טוב. עמי, שר השמחה, בעזרת השם, תזכה לחיים מאושרים וטובים. עוד 75 שנה תמשיך לשמח את עם ישראל ולעשות חיל, תעלה מעלה מעלה, עד 120. מזל טוב, ברכות אחד בכל המשפחה. בידידי וראי, שר השמחה, עמי מימון היקר, אני רוצה באמת לאחל לך שבעזרת השם תמשיך הלאה לשמח את עם ישראל, גם עם הדברי תורה שלך, גם עם דברי השמחה שלך, עם החידודים שלך, והדברים יפים שאתה בעצם יודע לשמח את כולנו, ושהגיבור הוא יאריך ימיך בטוב שנותיך בנעימים לקראת היום ההולדת, ה-45, עוד עשרות של שנים של נחת ושמחה מכל יוצא חלציך, ושתזכה לנחת בברכה. יום הולדת שמח, חבר הכנסת משה אבוטבול. עמי היקר, מזל טוב ליום הולדתך עד 120. אם קיבלת תואר של שר השמחה, זה תואר מחייב, אבל כנראה שקיבלת את זה בזכות ולא בחסד. תמשיך לשמח את כל עמך בישראל, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם ימשיך לשמח אותך. כשאתה משמח את שלו, הוא משמח אותך. סוב השמחות, בריאות ואריכות ימים, מזל טוב, מזל טוב. ידידי שר השמחה, עמי מימון, תרשה לי א' להודות לך על הזכות הזו שניתנה לי לברך אותך לרגל יום הולדתך, ואני מברך אותך בברכה שגורה בפי. עד 120 שנה, בריאות איתנה, תראה נחת מכל יוצא חלציך, שתראה בקיצור ברכה בעמליך, תמשיך שמח את עם ישראל, שמח לב אלוקים ואדם, זה שכר עצום. כל מי ששמח לב אלוקים ואדם, שמח את בנם של הקדוש ברוך הוא, אין לי ספק שהקדוש ברוך הוא אישית יגמול לך בכל טוב, בכל מילה למיטב. נאחל לך שהשנים הבאות, כמניין השנים שעברו ועוד יותר, נשלש אותם, יהיו בבריאות איתנה, באושר ואושר, בעבודת השם, בקדושה וטהרה. תזכה לראות פני משיח, תזכנו אמן. עמי מימון ידידי, לרגל יום הולדתך, אני רוצה לאחל לך ברכת מזל טוב. עמי, עזרי מעם השם, מימון, תודה בערבית זה מזל. מי תן שהמזל יאיר לך פנים. תמשיך לשמח אלוקים ואנשים, מצחן בשכל טוב בעיני אלוקים ואדם, ובעזרת השם, שברוע עליי מלא כל משאלות לבך לטובה.
עמי היקר, מזל טוב, מזל טוב ליום הולדתך. אתה צעיר, בן 45, אבל החברים שלך לתחנה אוהבים אותך. אז אני מאחל לך הרבה בריאות, הרבה נחת, הרבה הצלחה בכל אשר תעשה. מזל טוב. עמי היקר, אנחנו מאחלים לך יום הולדת שמח, שתמשיך לשמח ליבות עם ישראל, לעשות את הפעולות הכבירות שלך בחסד, עם החיוך המתוק שלך. יהי רצון שתזכה לעוד הרבה שנים של אושר, נחת, בריאות, הצלחה, בזכות אבותיי הקדושים. הרבה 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 מזל טוב. עמי, ידידי ואהוב נפשי, היום זה יום הולדת שלך, יום הולדת 45. יום גדול, אני מאחל לך מכל הלב, אתה, שקיבלת את התואר מהגדולי הדור, שר השמחה של עם ישראל, מאחל לך מכל הלב, בריאות, הצלחה בכל מכל כל, שיהיה לך הרבה סיפוק מהילדים, מהנכדים, מנכדות, שתמשיך בעבודת הקודש שלך, ותהי בעזרת השם תמיד מאושר עם רעייתך היקרה, ושהקדוש ברוך הוא ימלא בשלות לבך לטובה ולברכה כל אשר תבנה, תשכיל ותצליח. אמן ואמן. עמי ידידי ואהוב נפשי, מזל טוב ליום ההולדת. אני אוהב אותך, אני אוהב שאתה משמח את האנשים, משמח את העולם, פנימיות שלך כמו החיצוניות שלך, שנהיה חברים טובים לאורך שנים וימים, והשם יברך אותך בכל דבר שתרצה, שיהיה לך נחת עם הילדים, עם האישה, בעבודה, בחיים. השם יהיה איתך, בשורות טובות מותי, כל טוב. לאחי ורעי, ידידי אהובי, כמו שאמרנו, חביב אלבי, כך אומרים ביידיש, עמוס בן עידה, המכונה עמי מימון, שר השמחה, מלך השמחה. מי שחושב מלך השמחה זה בגלל שאתה שמח, זה שאתה משמח את כולם, באהבה, בקדושה. כמה תורה הרבית בעולם, שש מצוות ועוד, עשרות שירים, מה לא עשית? ואתה עושה ותמשיך לעשות, אתה וזרעך עד עולם. שתזכה עמוס בן עידה לעוד הרבה שנים של שפע, של בריאות, של שמחה, של נחת, תזכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים. אני חייב לך הרבה. מה שעשית בשביל הבן שלי, שעודדת אותו בזמנים קשים שהוא בא לבני ברק, ונתת לו את הנשמה, את הלב, כמה הוא לומד תורה היום, אין לך מושג, והכל בזכותך, ועוד הרבה הרבה הרבה, אין סוף להגיד דברים, ושמעתי שיש הרבה שכבר הקליטו, לא אעריך, אבל דבר אחד בטוח, שהשם ייתן לך תמיד שמחה, שתצא על כל גבולותיה, תשפיע על כולם שמחה, בני חיום, זונה ושפע, תראה נחת יהודי שלם מכל יוצא חלציך. אמן ואמן, עוד הרבה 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 שנים טובות, עם משיח צדקנו בעזרת השם. אמן! ידידי אהובי, אחי ורעי, עמי מימון, השם ישמור אותך ויחייך בעזרת השם, אותך ואת כל המשפחה. כתוב בפרשת השבוע, כל יעקב והידיים ידי עשיו. למה יצחק אמר כל יעקב והידיים ידי עשיו? כולם אומרים, אם אין כל יעקב, אז הידיים ידי עשיו. מה זה אומר? זה אומר שאין כל יעקב, שאין תורה, שלא לומדים תורה. ברגע שעוצרים תורה, אז עשיו מתחיל להתעסק. אז אנחנו צריכים לשמור כל הזמן שיהיה רק תורה. ומי שליח כמוך, איפה יש שליחים כמוך? ש24 שעות דואג לתורה, תורה, תורה, שיעורים, גם מוזיקה, המוזיקה היא תורה, כל תורה, 24 שעות, שישה ימים בשבוע, ובשבת אתה מחזק את כולם, רבותיי, ללמוד תורה בשבת זה פי אלף, וכו' וכו'. עמי, השם ישמור אותך, שיהיה לך אורך ימים ושנות חיים, ולב שמח, פרנסה, נחת, ותראה את הילדים, בעזרת השם, כולם מתחתנים, נכדים, מסביב אליך, בעזרת השם, עד 120, אמן! מימון היקר והאהוב, השדרן מספר אחד ברדיו, בארץ ובעולם, אני מאחל לך, לרגל יום הולדת שלך, שפע, מזל, ברכה, הצלחה, חיים ארוכים, אתה בן אדם עם לב זהב, אתה משמח אלוקים ואדם, השם יחזיר לך תמיד רק בשמחות. אוהבים אותך, יוסי רפאלי, הסוכן ביטוח שלך. עמי,
מזל טוב, מזל טוב ליום ההולדת שלך. לשת שלום, יעקב, יאיש. עמי, עמי, אלגלי. יש בוכו ישמח אותך. תמשיך שמח את עם ישראל בחסד, במצוות. אבי חייל. נורא בעמרם, במר צורח, השם שמור לך. מזל טוב לעמי, עמי, הם חוגג עם הולדת. רק רגע, אני חייב לך. שנייה, שנייה. זה השמחה. עמי אל. עמוס, עמוס, עמוס. טרבלסי, טרבלסי, טריפולטיין. טריפולטיין. לאדום המכבד, איש היקר, האיש אשר המיקרופון בידו. עמי מימון, השם ישמרו בחייהו. ברכה בלידה, שכל יום ויום בחייך, הנה תראה, אפילו בכנסת רועדת. כל יום ויום בחייך יותר בריא ושמח מהיום הקודם. אמן, אמן. שמח לב אלוקים מהאדם. בריאות איתנה ונהורה מעליה. אמן. לעמי מימון היקר, שר השמחה, אהוב ליבי, נברך אותך לכל הברכות שבתורה, נזכה לאריכות ימים ושנים, נחת, עשירות מופלגה, ורק אושר אני מאחל לך, אוהב אותך פרדי הכהן. עמי היקר, מזל טוב לרגל יום הולדתך, מה אשיב להשם כל תגמולוי עליי, ממהי שנים, בנחת, בבריאות ויהי רצון שהשנים הבאות ימשיכו רק עם שמחות, עם הרבה הצלחה וסגסוג, ושתמשיך לקדש שם שמיים ברבים ולזכות את עם ישראל בכל מה שרק אפשר וצריך, עם הרבה הרבה הצלחה. תודה רבה, אוהב אותך מאוד, בהצלחה. עמי היקר, האיש והעוצמה, האיש והכוח, אבל עם הלב האדיר, עם הלב הרחב, שיהיה לך מזל טוב, ברכות, נחת, מנוחת הנפש, רוגע, שפע של כסף, שפע של רוחניות, שפע של ברכות, ובעזרת השם שביחד נראה ממש ממש בקרוב את משיח צדקנו. עמי מימון, השם ישמור אותך לעד ולעולמי עולמים. אמרתי להם, אין כמוך בעולם. עד 120, בבריאות, בהצלחה, בכיף, אוהבים אותך. עמי מימון היקר, מזל טוב, מזל טוב. 45 שנות עשייה, 45 שנות שמחה, תמשיך לשמח את עם ישראל יום יום, כמו שאתה עושה כל היום, ובעזרת השם תזכור לראות בחופת בניך, בנותיך, לשמחת כל המשפחה שלך. מזל טוב. עמי מימון, חברי וידידי, אהוב למטה ומן הסתם אהוב למעלה, אהוב הקהל, אני רוצה לאחל לך ביום הולדתך המון המון מזל טוב, ושהחיים ימשיכו להאיר לך פנים כמו שאתה מאיר פנים לכולם, והמון המון המון הצלחה וסייעתא דשמיא בכל מה שאתה רוצה. מזל טוב, עמי. היי עמי, המון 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 מזל טוב. תשמע, כשמבקשים לברך אותך, אז אני חושב שהדבר הראשון שככה נתפס זה החיוך שלך, שתמיד יש לך על הפנים, אתה יודע מה, אפילו לא חיוך, הצחוק. אז אני מאחל לך ביום הולדת שלך שתמשיך להיות שמח, והצמד מילים של שר השמחה שתמיד תמיד תמיד ילווה אותך לאורך כל החיים שלך, שהמשפחה שלך תהנה ממך, שמאזיניך ייהנו ממך, שכל מי שמכיר אותך ייהנה ממך, ושתמשיך להיות עמי. מזל טוב. עמי מימון היקר באדם, אין מילים שיוכלו לתאר אותך, ואין מילים שיוכלו לתאר את האהבה הגדולה שלי עליך. אתה שר החסד, שר השמחה, שר האהבה, שר השליחים, אתה השליח של הרבי בעולם התקשורת, אתה מזכה הרבים. באמת, שר התורה, בעיניי אתה שר התורה, כן? בלי חלילה לפגוע. אוהב אותך אהבת נפש, מאחל לך את כל הטוב שבעולם. שתמיד תמשיך לשמוח ולשמח את עם ישראל. שיהיה לך הרבה בריאות, בנחת, בשמחה, בשנת הצלחה, בגשמיות וברוחניות. מחכים לך כאן, בסדרות. חודש כסלב, חודש כסלב, ידענו שזה חג החנוכה, ימי החנוכה. אחר כך התבסף יד כיסלב, חג הגאולה. מסתבר שגימל כיסלב הוא גם תאריך, ועוד איזה תאריך? יום הולדתו של עמי מימון, מזכה הרבים למאות אלפי מאזינים, ובכלל עושה את השליחות בבת ים עיר הקודש. ובכלל, עמי מימון, שר השמחה, מי ייתן השם, יאריך ימים על ממלכתו, וימשיך בעבודת הקודש מתוך בריאות איתנה ובאין מחסור כל, ומתוך הרבה בריאות ונחת. מזל טוב, עמי, מזל טוב. רבי עמי היקר, בסימן טוב, מזל טוב. יום הולדת, מה השם אלוקיך שואל מאימך? הגעת לגיל מה? מה? זה החידודון. כל הזמן אתה שואל שאלות. מה הדין? מה ההלכה? מה קורה? מי פסק? מה? מה השם אלוקיך שואל מאימך?
כאם לעירה. כולם מכירים אותך כשר השמחה, כולם מכירים אותך במוזיקה, כולם מכירים אותך בטוב לב, כולם מכירים אותך בחסד, אבל לא כולם מכירים אותך במה השם אלוקיך שואל מעמך כאם לעירה. ואני מכיר אותך, אני מכיר אותך בעירת שמיים, שהקדוש ברוך הוא ייתן לך חן וחסד והצלחה בכל מעשה ידיך, בזכות מה השם אלוקיך שואל מעמך כי אם ליראה. תוסיף בשנת המה, בשנת ה-45, בעזרת השם, ויוסיפו לך שנות חיים, תוסיף עוד הרבה בעזרת השם, יראת שמיים תאורה והרבה עשיית חסד ושמחה, ותזכה לרוב נחת, אמן. אוהב אותך מאוד, אשר ברבה. אין מצב בעולם שאני מתחיל את התוכנית לפני שאני מאחל מזל טוב לאח שלי היקר, אהוב ליבי, שר השמחה והאנרגיות, עמי מימון! מזל טוב לרגל יום הולדתך, שהשם ייתן לך תמיד כוח ושמחה ומרץ ואנרגיות, ותמשיך להשפיע על כולנו טוב. אני אגיד רק משפט אחד, כל פעם אנשים אומרים לי, מאיפה האנרגיות שלך כל יום בין 4 ל-6? הזנתי כל הדרך לחידודון. אחלה עמי, מזל טוב. עמי היקר והאהוב, מזל טוב ליום הולדתך 45. אתה יודע מה אני חושב עליך? אתה איש מקסים, איש טוב לב, איש שכולך, כולך, גם יראת שמיים, וגם חסידות, וגם טוב לב אינסופי, שלא רואים דבר כזה, באמת, נדיר מאוד. בן אדם שממעט לשמוע לשון הרע, או לדבר לשון הרע. חושב טוב תמיד על הבריות, משמח על לבבות, איש ישר והגון, איש טוב לאשתך ולילדיך. מזל טוב לרגל היום הולדת 45, ושעד 120 תמשיך לשמח את הציבור, אוהב אותך מאוד. בן לי, ארי דרי, מה אתה אומר על כך שעמי מימון חוגג 45 שנים? 45, מי היה מאמין רבי עמי? איך שהזמן עובר, נער הייתי גם זכה, יש לי כמה שרות לבנות, כן? ועם כל זה אני אומר, אין כמו עמי מימון. שמשמור אתכם לעד, כמו ששוקרון אומר, עמי לפנתיאון הבאת 45, בלי עין הרע, שתביא גם 90, ותפתיע את אשתך בצוללת ויחת, לא רק באוטו. מזל טוב, מזל טוב. איש אוהב ישראל, אתה אוהבים אותך, מזל טוב. ימי, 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 זה מנחם טוקר, מה נשמע אחי? תגיד, אתה מסוגל כבר לעבור מהתוכנית 2 בצהריים? אתה לוקח לי את כל המאזינים. יאללה, די, אני רוצה להיות לבד על המפה. המון מזל טוב, הרבה אושר ואושר, תמשיך להיות שר השמחה, די-ג'י גדול, שדרן מצוין, והרבה אושר וברכה, עמי, באמת אוהב אותך מכל הלב אחי. שלוש ועוד 35 דקות כאן בשידור בערוץ 2000. אני רוצה לאחל המון, אבל המון המון המון, המון מזל טוב, חמה ולבבית, לשדרן הרדיו המוכר ביותר, הפופולרי, עמי מימון היקר, מכאן צוות ערוץ 2000. עמי היקר, מזל שיש וואטסאפ! איזה אח יקר עמי מימון, המון המון מזל טוב, אנחנו בדרך עם ההוגה אליך! עמי מימון, אני רואה שגדלת, נהיית בן 45, מזל טוב, סימן טוב, תדע לך שראשי תבות שלך זה עם, אתה קולו של העם. עמי מימון, העם אוהב אותך. המדינה נעצרת בין 2 ל-4. כתוב בפרשות שבוע ויגדלו נערים, אני חשבתי שאתה סך הכל בן 20, איך גדלת, נהיית עד כדי כך ברוך השם ילד גדול. שיהיה לך בעזרת השם בסימן טוב או מזל טוב. יום הולדת שמח, עמי מימון, תשפ"א. עמי, מה קורה נשמה? יש יום הולדת פעם בשנה, אני אותך כל כך אוהב ומאחל לך מכל הלב שתמשיך לטפס למעלה בביתך ושתהיה לך המון הצלחה עם כל האהבה. הנה, הנה, הנה זה בא, שנמשיך לטפס למעלה למעלה בביתך, ושנמשיך לבדר ולשעשע ולשמח ולזכות את עם ישראל. ותודה לך על מה שאתה מזכה אותי לזכות אחרים. אוהב אותך הרבה, יום הולדת שמח. עמי מימון היקר, ידיד נפשי, מחמד ליבי, אוהב אותך, אני מאחל לך הרבה מזל טוב, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותך בבנים שכרים ובבנות, הקדוש ברוך הוא ייתן לך רפואה שלמה לך ולכל משפחתך, שיהיה לך רק נחת בחיים, שתזכה לגדל את כולם על ידי התורה, הקדושה והיהדות בעזרת השם. אוהב אותך די-די-די-ג'יי ליאון בן עמי השיגה. עמי, שיהיה לך הרבה מזל טוב,
זה לא עמי מימון, זה השדרן נאמבר 1, שר השמחה, שיגר. עמי, אוהב אותך, מזל טוב. אחי היקר והאהוב, רבי עמי מימון, שר השמחה, מזכה אלוקים ואדם, השדרן, האהוב שלנו, המלאך, השם ישמור אותך, שיהיה לך מזל טוב, אחי היקר, לרגל יום הולדתך. מה אוכל לאחל לך? קודם כל שבורא העולם ייתן לך כמו הלב שלך, חודש כסלו שיאיר את דרכך באור הנרות כל החיים עד 120, לך, לרעייתך היקרה, לילדיך, שתזכה בחופתם ובשמחתם עד 120. מאחל לך את כל הטוב שבעולם. מה שאני מאחל לי, אני מאחל לך את כל הטוב שיש, ואל תשכח שאף אחד לא ייקח לך את השמחה שקיבלת מאבא שבשמיים, שאוהב אותך, כי אתה אהוב, אוהב אותך, מזל טוב, אחי היקר. עמי היקר, 45, וואה, כבר נהיית זקן. אבל אתה צעיר, תמשיך להיות שמח, אוהבים אותך, יום הולדת שמח, עד 120, חיים טובים, מאושרים, ותעשה כושר כמוני. ביי. לשדרן הענק ושר השמחה עמי מימון, חברי היקר, נוצא לאחל לך מזל טוב לרגל יום ההולדת. ולברך אותך שברור העולם ישרה עליך שפע של ברכה והצלחה בכל מעשי ידיך, ברוחניות ובגשמיות, בריאות, שמחה, עושר עד 120 שנה, שייתן לך את הכוחות להמשיך לשמח את המשרד כמו שאתה עושה עכשיו. אוהב אותך. לעמי מימון היקר והאהוב, שדרן מספר אחד, אני רוצה לברך אותך קודם כל בשם כל האומנים, שאתה כל כך מפרגן לנו ונותן לנו במה טובה. אני רוצה גם לברך אותך לכבוד יום ההולדת, לאחל לך בריאות, עושר, עושר, הצלחה בחיים, שהקדוש ברוך הוא ימלא כל מי שנות ממך לטובה. אוהב אותך מכל הלב, ציון גולן. עמי אהובי היקר, מזל טוב, מזל טוב, לכבוד יום הולדתך 45, שיהיה בשעה טובה ומוצלחת, שנת הצלחה בגשמיות וברוחניות, שתמשיך לשמח את עם ישראל, כשמחה, שר, ככינוי שניתן לך, שר השמחה. ובוא נאחל לך איזה משהו מוזיקלי קטן. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, לעמי מימון היחיד. לעמי מימון היקר, השדרן הענק, משמח לבבות עם ישראל, כאן אבישי אשל, אני רוצה לאחל לך ליום הולדתך 45, מזל טוב, עד 120 שנה, בריאות, חיים טובים, ושתמשיך לשמח את עם ישראל מתוך בריאות וחיים טובים, ברוחניות וגשמיות. מזל טוב, אחי. היי סימן טייב ומזל טייב ומזל טייב וסימן טייב, יהי לא נעול לכל ישראל. עמי מימון, היקר שבשדרני הרדיו בארץ ובעולם, האיש הסלב האגדי, חבדניק החסיד, האהוב, משמח הלבבות, שר השמחה, כפי שנאמר. מזל טוב, מזל טוב, כאן שמחה. רוצה לאחל לך מזל טוב לרגל יום ההולדת 45, תשמע, מה? מ-ה-י, מה זה ביטול? מה השם אלוקיך הדורש ממך? רק להיות בשמחה. לחיים! עמי מימון היקר, רק ולדייר, עד 120. שפע, ברכות, איחולים, בריאות איתנה. כוחות מיוחדים לעבודתו יתברך. אתה כל השנה מברך ומתפלל על עם ישראל, אז הנה זאת ההזדמנות לברך אותך, לאחל לך כל משאלות לבך לטובה. תמשיך להפיץ את אור החסידות בעולם כולו, תן לנו כוחות ושמחה אמיתיים. אוהבים אותך עמי, נשיקות ומזל טוב ענק. עמי מימון היקר, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב לרגל יום ההולדת 45, שיהיה לך עוד הרבה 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 שנים יפות ושמחות, לך ולרעייתך ולכל המשפחה היקרה, שתזכה לסוף השמחות, לעוד שנים יפות ושמחות כל החיים. אוהב אותך, אהבת עולמים. מזל טוב, מזל טוב רב. עמי, יום הולדת שמח. מו השם שואל ממכו. רוצה לאחל לך שמחה תמידי, אושר ואושר. שיהיה לך חברים טובים ושתהיה חבר טוב. כל טוב, שמחה תמידי, שמחה, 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 זג בן. עמי היקר, כאן יציק אשל, מאחל לך מזל טוב עד 120, תמשיך להיות כזה מתוק, באהבה. מזל טוב, עמי היקר, השדרן הדגול, ומאחל לך עושר, בריאות, הצלחה. שכל משאלות לך יגשמו לטובה ולברכה, ואת כל הטוב שיש בעולם. אוהב אותך ואוהבים אותך כולם מכל הלב.
سنحيل وهي جميل يا جميل سنحيل وسنحيل وسنحيل ويا جميل ابي كل اللي يا بابا עם ימי מימון היקר, כאן אבי אילסון, שמועה שמענו וגונבה לאוזנינו שאתה חוגג יום הולדת. אז הזדמנות טובה לברך אותך ולאחל לך חיים מאושרים ובריאים ושמחים, ושתמיד תמשיך לשמח את עם ישראל, לזכות אותו, לתת לנו חידות מעניינות, ולעשות רק טוב למאזינים, ובעצם לכל עם ישראל, לזמרים, לאומנים, למוזיקה. אז המון המון מזל טוב, בריאות, עושר ושמחה, חיים מלאים באור גדול, אז המון המון מזל טוב ממני באהבה, אבי אילסון. לעמי מימון היקר, האיש והאגדה, שר השמחה, מאחל לך מזל טוב, הרבה עושר, עושר, בריאות, שמחה, שתזכה לשמוח ולשמח תמיד את עם ישראל באהבה. עמי הנסיך, מזל טוב לשמה, צדיק, מזכה הרבים, אהוב הבריאות, המוכשר והמוזיקאי. עמי מימון היקר, כנבי צליח, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב ליום הולדתך. מה השם שואל מימך, מה בגימטרי 45 עד 120 כ-20 בבריאות, אתה ורעייתך ובניך ובנותיך וכל אשר לך. אתה שלום וביתך שלום. לעמי מימון, שר השמחה, המון מזל טוב, עד 120 שנה, אוהב אותך המון, אסף משיח. עמי מימון היקר, הרב עמי מימון, האיש המזכה את הרבים, האיש שאוהב את כולם והאיש שכולם אוהבים אותו. איזה כיף שהיום זה יום ההולדת שלך, זה היום שהקדוש ברוך הוא החליט שכל העולם כולו לא יכול להסתדר בלעדיך, ואנחנו רואים כמה חלקים בעולם הזה עומדים בזכותך, כמה זכות תורה, כמה זכות הרבים, כמה שמחה יש בעולם בזכותך. תודה רבה לך על מי שאתה. אני רוצה לברך אותך מתוך הלב, שבעזרת השם יתברך תזכה לראות בחיים שלך רק נחת, ותמשיך לעשות את כל הדברים הטובים שאתה עושה, והרבה הרבה הרבה מעבר לזה. אוהב אותך, מזל טוב, עד 120.